בסדר, אדום? נעשה לו זום. כן, רק נגמור את זה ונעשה הפסקה. אוקיי, נעשה. נושא אחרון של התיאוריה. לא כדאי ללך הביתה? רבי, תעשה שלום. שחבר'ה, אם תלך אני אבוא קדימה. עכשיו, נגמרנו. יש, זה אומר שכמעט אתם לא תשתמשו בו, אבל לפעמים זה מופיע בתור שאלונת קטנה. לחשב את השדה החשמלי בין לוחות הקבלה, הרי תבינו. פה יש מטען חיובי. עצם זה שיש כאלה, ופה מטען שלילי, יש ביניהם כוחות, משיכה. איפה שיש כוח, יש מלכתחילה שדה. מה זה שדה? זה מקום במרחב שפועלים בו כוחות חשמלי. הנה, יש פה כוח חשמלי. אם יש פה כוח חשמלי, יש פה שדה. הרבה פעמים מעניין אותי לדעת מה גודל השדה, אוקיי? כי באמצעות גודל השדה אני יכול לחשב קרינה, כל הדברים אחרים. דרך אגב, קוראים לשדה הזה, קוראים לו שדה אחיד. למה שדה אחיד? קוראים כל החיצים, כולם אותו כיוון, כולם אותו גודל, זה אחיד. בחיים האמיתיים, לא, אז הוא קבלים. בחיים האמיתיים, שדות חשמליים הזה ממש לא אחידים. כן? הם לא אותו גודל ולא אותו כיוון, וזה מתחיל לסבך את החיים בצורה ענקית. רגע, אם יש משיכה, זה כוח מגנטי שם? לא קשור. חוזר כוח משיכה שנובע ממטענים נייחים. הרי זה לא זז. לא איפה לזוז. זה לא זז. כוח מגנטי, שאתה מדבר אליו, זה שהמטען זז. איפה זה? אנחנו נלמד. יש לי פה חוט נחושת. ויש פה מטענים שנעים. מה זה מטען שנה? קוראים לזה זרם. זורם פה זרם I. זה בעצם כאילו, תחשוב כמו כדוריות קטנות כאלה שזזות, אתה תראה שמטען שנה פועל עליו כוח מגנטי. מטען שנייח פועל עליו כוח חשמלי. בסדר? בגלל זה, אם לוקחים שני חוטים, שניהם זורם, כל אחד זורם זרם, תלוי בקוטביות, אני כרגע לא זוכר, תלוי בקוטביות של הזרם, יכול להיות שאו שזה ימשוך, אני לא זוכר כרגע, או שזה ימשוך, או שזה פשוט, צריכים אחד מהשני. יש דבר כזה, אבל אל תתבלבל, זה דומה, אבל זה לא עושה. שימו לב, אז גודל השדה, פשוט מאוד, אתה רוצה לדעת מה גודל השדה בתוך קבל, קח את המתח, חלק ב... מרחק D, קבל את הגודל של השדה, יחידות של שדה זה וולט חלקי מטר. איזה יחידות... המרחק בין הלוחות בדרך כלל יהיה נתון לנו? כן. אם אני אשאל אותך מה זה E, אז אתה צריך לקבל את שני אלה. אני אתן לך שום סיכוי לדעת. או, יש לי את השדה, אני אתן לך את המרחק, מה המתח על הקבל. ואז נגיד יש לך מתח על הקבל, ואני אומר לך שהקבל עצמו, הגודל שלו זה C, תמצא את המטען. לא, זה חוק כל מיני קבלים. וזה כל מיני משחקים, מצאת את Q, אחרי זה U כפול C, קיבלת את Q. זה הכל מניפולציות, כמו עם נגדים, חבר'ה, שהתעסקנו עם P והחוק כל, אותו דבר בדיוק. אבי, תעצור את ההקלטה בבקשה. אבי, החיצים של שקל ופה, של היחס, תמיד יהיו פה עם שקל ופלוס המינוס? כן, תמיד.